יזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, מלאים ברכה, שפע ישועה ורחמים, אמן כן יהי רצון. הערב חודש כסלו, ראש חודש כסלו, אבותינו שאהבו מישהו היו מברכים אותו כל השנה בכסלו. למה? היו אומרים כיס מלא ולב שמח. גמרא אומרת, הכל תלוי בלב והלב תלוי בכיס, אז צריך את שתיהם. צריך לזכור שגשמיות של יהודי זה לא גשמיות, זה בסיס לאלוקות. אנחנו חיים בעולם הזה, הוא נקרא עולם העשייה. בעולם הזה, אומר בתניא קדישא, רובו רע, והרשעים גוברים בו, והרשע גובר בו. אז צריך לעשות הכל הכל להגביר את צד הקדושה. אם הקדוש ברוך הוא רצה שנהיה כמו מלאכים, היה שותל אותנו ביצירה, בבריאה, אולי באצילות, והוריד אותנו לתחתית העולם הזה השפל של העשייה. למה? בשביל לשחרר אותנו מכל העניינים ולהכניס את האלוקות לתוך המימד הכי עמוק בחומר. תקחו לכם דוגמה, דוגמה מעניינת. המדרש אומר, מדרש רבה, ויעל אלוהים מעל אברהם, למדלת, כאן, האבות הן הן המרכבה, ויעל אלוהים מעל אברהם, קדוש ברוך הוא עלה והתעלה מעל אברהם, למה? כי הוא שרה עליהם. כל אחד מהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא היה כולו בסיס והיכל וכיסא ומכון להשראת שכינה. כל הזמן השכינה שרתה עליהם. כל הזמן שרתה עליהם השכינה בפשטות גמורה. פשוט הם היו בית דירה שלה. תראו בבח, בח בסימן ממזיין באור החיים. היכל השם, היכל השם המה. ובקרבה ממש תחנה השכינה הקדושה, שהיה תאווה ותשוקה גדולה להיכנס ולשרות בתוך, שהשכינה תשרה בתוכה ממש. זה דבר פלא, פלא גדול. זה דבר נפלא מאוד. נפלא מאוד. עכשיו תראו, מה הדבר הכי קדוש שלנו עם ישראל? ספר תורה. ספר תורה זה הדבר הכי קדוש שיש לעם ישראל. אתם מכירים משהו יותר קדוש? אני לא מכיר, לא יודע. האמת, גוף של יהודי יותר קדוש מספר תורה. יש גם כמה ראיות לזה. אבל בממד המוכר בעולם, בואו לא ניכנס לעניינים, ספר תורה הדבר הגבוה ביותר. ממה מורכב ספר תורה? יריעות, 63 יריעות. תעלו על הדעת, אולי חשבתם על זה פעם? שכל יריעה, פעם זה היה פרה או עגל? חשבתם פעם, תראו לכם עכשיו תיפתח הדלת, ייכנסו כאן 63 עגלים. אני לא יודע מה יעשו הקהל, יברח מאיזה חלון, יתפס למעלה, לא יודע מה יעשו אנשים. ספר התורה זה הרכבה של 63 עגלים, 63 פרות, ראית? הקדוש ברוך הוא לקח את הדבר הכי גבוה שיש בכל העולמות למעלה, מה שאמרו בגמרא, חמודה גנוזה תתקעה דורות קודם שנברא העולם, 974 דורות לפני שנברא העולם כבר חתם את התורה הקדושה. קודשה ברוך הוא הסתכל באורי תעבר העלמה, אומר בזוהר, כל העולמות נבראו על פי התורה הקדושה, השתבח שמולד, ואת כל הדבר העליון הנורא והנשגב העצום הזה, מה עשה? אמרו, תוריד את זה עד הרפת. עד הרפת. ניסיתם להיכנס פעם לרפת? אז התוך שנייה בורח משם. מי יכול לנשום מה שיש ברפת? זה הנשמה צועקת גבעלת בלי לרצות, בלי להתכוון אפילו, לא, זה קשה מאוד. כתוב רבנו הרי, לפעמים בעצם להריח ריח לא טוב, כבר עשו אתם את ההשגה וכו'. זה דבר פלא הדבר הזה. זה דבר פלא מה ששמעתם עכשיו. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? שניקח את הדבר הכי גבוה שקוראים לו תורה, להביא אותו עד הרפת. אבל לא להישאר ברפת,
בעלות את זה חזרה למעלה. אנחנו מוצאים את האור הזה, ומאבדים אותו, עיבוד לשמה, כל מה שכתב מרן שולחן ערוך באור החיים, למד ב' למד ו', ומקדשים את הקולמוס, ומתחילים להחדיר אלוקות, כנ"ל תפילין, כנ"ל מזוזה. זה היה בעמקי עמקי החומר ובהמיות, ומשם לקדש, כי זה העבודה שלנו. וכל זה נעוץ במילה כיס לב. כיס ולב. הכל תלוי בלב. תדעו לכם, השגת התורה היא לא תלויה בכלל במוח. רוב העולם טועה חושב שידיעה והשגת התורה תלוי במוח. הוא בעל כישרון, הוא לא בעל כישרון, הוא ככה, הוא ככה, זה שטות. הכישרון כאן הוא שטות. השגת התורה היא תלויה בלב. כותבם על לוח ליבך, ועל לוח ליבם איך טובנה. עיקר השגת התורה זה רק בלב. לכן אני לא אומר מוח טהור ברא לי אלוקים, אלא לב טהור ברא לי אלוקים. המקור, הבסיס והשורש לחיות האלוקית זה ניקיון הלב מכל חטא ועוון. כאשר ליבו של האדם נקי וטהור מכל הרבב של החטא, של האבון, של פגם, הוא יהיה בוער להשם כמו לבא. הסיבה שאדם לא תמיד בוער, בגלל שיש הרבה עננים שמכסים עליו. זה כתמי האבון, זוהמת האבון. תראו ברוחיים הקדוש, בכל כתבי הקודש, ותראו כמה דברים מכוונים משתבח שם. אבא, מאורננו מופת הדור, רבי יוראי מיכאל עליו השלום, היה אומר, צו את בני ישראל, זו תורת העולה. צו, אומר רש"י, אין צו אלא לשון זירוז. וביותר צריך זירוז במקום שיש חסרון כיס. הביא משם הרב שכנה, משם האדמו"ר צמח צדק, שחב"ד, זכותם יגן עלינו. אין צו אלא זירוז, וביותר צריך זירוז מקום שיש חסרון כיס. כיס, לאו דווקא חסרון כיס, כסף, כיס לשון כיסויים. יש לכל אדם הרבה הרבה כיסויים שמבדילים בינו לבין השכינה הקדושה. שהנביא ישעיהו רצה להוכיח את עם ישראל, אמר להם, אבונותיהם היו מבדילים בינם לבין אלוהיהם. שהאבון הוא מהווה מכסה, כיסוי, הבדלה, חציצה, מחיצה, בין האדם לשכינה. שהנביא בישר אותם, שהקדוש ברוך הוא מוכל להם, אמר להם, ראה, העברתי מעליך, אמר, אסירו בגדים מצויים מעליי, זה הבקשה, מה אומר? הרי העברתי מעליך אבוניך ואלבש אותך מחלצות. תשאל מה הקשר. אסיר הבגדים הצועים, אז תגיד, הרי פשעתי את הבגדים הצועים. לכאורה הוא עונה לו, לא מעין השאלה. השאלה, אמרו לו, אסיר הבגדים הצועים, מה עונה לו? הרי העברתי מעליך אבוניך, מה הקשר? מה הקשר העברתי מעליך אבוניך? אבל כתוב בשער הליקוטים בשלח שמכל מילה של תורה שאדם לומד בעולם הזה נעשה מזון לנשמתו בחיי הנצח. כמו להבדיל כאן, אדם שבשביל להתקיים חייב לאכול, אפשר לאכול ירקות וגבינה וביצים, אפשר גם לאכול בשר, דברים משובחים יותר, אבל אוכל מחיה את הנפש, ואדם חייב לאכול בשביל להתקיים. ככה גם למעלה, בעולמות למעלה, בשביל להתקיים, הנפש של האדם חייבת לאגור הרבה תורה. ולימוד תורה שאדם לומד כאן, מזה נעשה מזון לנשמתו בחיי נצח. אבל, כמו שהנשמה של האדם לא מסוגלת, אדם
נורמלי מהיישוב, לא מסוגל לצאת ולבוא ערום כיום יוולדו, כי יש כבוד לאדם, ויש כבוד גדול לאדם, על אותו משקל הנשמה לא יכולה לצאת ולבוא בין הנשמות למעלה בלי מלבושים. המלבושים נעשים ממצוות מעשיות, תפילין, ציצית, ועלה, כל המצוות שאדם מקיים, זה נעשה לבושים. חוץ מהכבוד שיש עוון לבושים צועים. זה מה שאומר, העברתי מעליך עווניך, מלבש אותך מחלצות. אז מה אומר? סיור בגדים עשויים? אז ענה לו בדיוק מעין השאלה. כי המלבושים כאן זה כינוי למלבושי הנפש. אז גיס לב, יש התעוררות גדולה לתשובה שלמה. בחסידות מובא שערב ראש חודש כיס לב מקביל בקדושה שלו ליום כיפור. למה? 40 יום הושענא רבה. מידו שהושענא רבה זה החותם הפנימי, חותם חיצון, שהוא למעשה חותם את כל העניין של העבודה של ימים הנוראים. וכל העניין למה? להסיר כיסויים. עכשיו תראו, הרמב״ם כתב, מה בין נבואת משה רבנו לנבואת שאר הנביאים? מה ההבדל בין הנבואה של משה רבנו לנבואה של כל שאר הנביאים? זאת אומרת דבר נפלא. נבואת, אומר הרמב״ם, חמישה הבדלים. הרמב״ם מונה חמישה הבדלים בין נבואת משה לנבואת שאר הנביאים. אחד מההבדלים, משה רבנו, הנבואה שלו הייתה ספקלריה המהירה. מה זה ספקלריה? חלון. חלון שקוף. יש לך חלון שקוף, אתה מסתכל בחוץ, אתה רואה כל מה שקורה בחוץ. למה? כי הוא מהיר מאוד. יש חלון שאתה יכול להבדיל עם יום או לילה. תראה עכשיו חושך, אתה יודע שזה לילה. תראה אור, אתה יודע שזה יום. אבל כמו תגיד זכוכית חלבית, אם יום עומד מחוץ, אתה לא יכול לזהות מהדמות. אולי אתה חושד, אולי זה בן אדם, או אולי זה שקית ניילון, אולי ענף של עץ. אתה לא יודע מזה. זה נקרא ספקלריה, זה חלון, אבל אינה מהירה. אבל יש חלון מאוד מאוד שקוף. כל כך מבריק, עד שאתה חושב שכמעט אין חלון. אתה בא להוציא את היד, פתאום נתקעת באיזה זכוכית. ככה גם במהלך שבין האדם לבין הבורא יתברך. ככל שהאדם יזכה לזכך את הנפש יותר, ולטהר את ליבו יותר, ככה גם השתבח שם הקדוש ברוך הוא, פותח לו יותר. עכשיו כעת שמו סוד גדול. בכל אדם יש אור עליון שאין זולתו. בכל יהודי, ויהיה אשר יהיה, יש בו בדקות איזה בחינת חילוש שאין כמוהו. מה הנקודה? הנקודה, להגיע לנקודה הזאת. בשביל זה אדם חייב לעשות הכל, לזכך את הנפש שלו. לכן צריך להסיר את כל הכיסויים שבין האדם לבורא. לגלות את אור השם שמאיר בנשמת האדם. לגלות את האור שבו. בדבר הזה הרבה התחילו ונפלו. למה נפלו? אפילו הגיעו למדרגות, להיות ראש אישי ואיזה ראש כולל, איזה ראש דוכנה, איזה רב בית כנסת, רב קהילה, משהו, והם גם סתם בני אדם. והם נפלו, ולפעמים גם נפלו עמוק עמוק. ולמה הם נפלו? אחד מהכוחות הגבוהים ביותר בנפש האדם, נקרא כוח המדמה. כתוב זה ברמב״ם, פירוש המשניות, אולי פרק ב', בן הורי בעץ חיים שרנון, הגרא לספר איוב,
רבי פנחס אליהו מבילנה בספר הברית, עוד. יש 70 כוחות בנפש. למשל, דוגמה, אדם אוכל. אדם חייב לאכול משהו להתקיים. יש כוח שמקבל את המאכל. יש כוח שמעכל את המאכל. אחר כך כוח שמברר מה ילך למוח, מה ללב, מה לפה, מה לשם, מה לכבד, מה לפסולת. אחר כך השלב שנקרא כוח הדוחה. דוחה פסולת החוצה, פתאום יש התעוררות, אדם צריך לנקביו חוץ מהכבוד. על הדרך הזה יש 70 כוחות בנפש האדם. אחד מהכוחות האדירים ביותר, אני חושב הוא ה-39, נקרא כוח המדמה. זה כוח מאוד מאוד עדין. וזה נתון לעבודה אישית של האדם. מי שזכה לזכך את הכוח הזה טוב, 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 מאוד מאוד טוב, יכול להגיע עד מדרגות של הנבואה. וביד הנביאים, הדמה, לשון מדמה. כשאדם לא זוכה לזכך את הכוח הזה, כשאדם לא זוכה ללכת ישר, ישר נכנס לכל מיני מקומות לא נכונים, נופל שם מיד במרעין בישין. תראו, בדור שלנו, שתי המכות הכי קשות של הדור שלנו, זה שתי הניסיונות שהיו בדור המבול. כי אותם נשמות חזרות פעם לעולם, כל הנשמות האלו חזרות פעם לברר, גזל ועריות. שתי המכות של הדור שלנו. כל הנפילה בעריות, דרך כוח המדמה. מה זה מסך? זה לא מדמה. זה אבא של המדמה. מה תעלה על הדעת? אתה יכול לגוע באיזה בובה שימצאת על המסך? לא. יכול לגשת אליה? לא כלום. ותעתו הדמיון, יחתית האדם בקרת? אתה רואה שכן? בשביל תעתו הדמיון, יחרבו בתים? אתה רואה בעוונות שכן? תעתו הדמיון, יהפוך את האדם להיות נבל ברשות התורה? אתה רואה שכן? ולכל רעות, אתה רואה שכן? כי המדמה לא מבורר, לא נקי. לכן כאן צריך הרבה הרבה עבודת נפש, הרבה תפילה. ועל זה בדיוק חיבי נתנה שזעק מרה, אל תאמן בעצמך עד יום מותך. האויב הכי גדול בעולם לאדם, יותר מכל העולם, זה הדמיון. שכאלו מפחדים מהעין הרע, מפחדים ממזיקים, מהשדים, מהרוחות, כל זה שטויות. זה שטויות. אבל שטויות זה מילה עדינה. אדם צריך לפחד רק מהדמיונות. שהם מפילים אותו לשאול תחתית. מדמים לו שהוא גדול, שהוא בעל תורה, שהוא בעל ככה וככה וככה ומדרגה. זה שטות גדולה. זה שטות גדולה. לכן צריך להפעיל את ההיגיון האלוקי. ההיגיון האלוקי זה רק בשכל. שכל טהור. שכל טהור. בנקודה הזאת, רוב העולם נפל. מעט שזכו לזכך את הכוח הזה באמת. כשרוצה קצת יותר להבין בזה, לימד ליקוטי מוהר"ן. שפת הנחל, תורה כ"ה. אבל לא יגרוס את זה, ילמד את זה יותר טוב משלומדים תוספות. וצריך הרבה הרבה תפילה וסייעת את ישמע, שמי שלומד את זה יגלה מה שמערוש תמן שם. תמן שם הרבה הרבה רזין דאורייתא, ומי שלא ברחי הוא לא יגלה את זה. מי שברחי יאיר לו את העיניים, ויסלח לגלות את זה. עכשיו המון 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 נסתרות. המון המון נסתרות. המון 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 נסתרות. המון המון היסטוריות יש שם, אבל יש שם הרבה כלים לזה. ואחרי שילמד טוב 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 קפה, ילמד את תורה א', אשרת מימד הערך. וגם שם יש הרבה הרבה מחבואים, המון המון המון. הוא גילה תפח בחיסה 90.
גם מי שבטוח שמכיר את זה בעל פה, הוא כנראה עוד לא למד אף פעם את זה. ברמות אלו. יש אלפי כתובות, אבל הלוואי יעמדו בשתי הכתובות האלו טוב. עכשיו הוא נותן הרבה כלים לזה, וזה בירור גדול. אחרי שאתה מתחיל להיכנס לעבודה הנכונה הזאת, מתחיל לעבוד את השם באמת, ולא את הדמיון שלו, ולא את האגו, ולא שום אינטרס, זולת בלתי להשם לבדו. ואז לימוד תורה נהיה נקי, התפילה נהיית נקייה. זה נקרא עבודת השם בלא דופי. וזה גם נקודה שראה יצחק בעשיו. ויהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. יצחק עץ צדיק הדור. והיה ראש הדור. והוא ראה את הנקודה של האלוקות שמאירה בכל אחד. והוא התחבר לפן האלוקי שבכל אחד. הוא ידע שבכל אחד יש חידוש, ויש בחינה שאין בזולתו. וכל יהודי בא לגלות את השם יתברך מכיוון נוסף, מבחינה מסוימת שאף אחד לא יכול לגלות אותה במקומו. יצחק ידע את כל זה. הוא ידע שכל הסוד של תורה שבעל פה, נתונה בתוך יצחק, בתוך עשיו. תורה שבכתב קיבל יעקב, אבל תורה שבעל פה, תורה שבעל פה קיבל עשיו. והוא ידע שרק על ידי שהוא ישמר את עשיו יוכל לגלות את תורה שבעל פה בעולם. אם כי קליפה קדמה לפרי. קליפה קדמה לפרי. בכל מקום, תמיד תדעו שככל שהקדושה גבוהה יותר וגדולה יותר, יש גם תפיסה ואחיזה של הקליפה יותר. גם מציל הצדיק, שכבר שוכן בקבר אפילו. אפילו צדיק כבר הלך לעולמו, קבור כבר באדמה. גם שם יש הרבה הרבה מקיפים. זה מאוד עדין ללכת, גם קבר צדיקים, שזה חשוב ויש בזה מעלות. לא תמיד נכון להגיע, ולא הרבה, ולא תמיד, לא בכל סיטואציה, ולא לבד. גם רשב"י, גם הגדול, מי שיודע בסוד, אף פעם לא ילך שם לבד, ולא ילך בכל זמן. מאוד מאוד עדין מה ששמעתם עכשיו. מי שנחות וגס, מיד יתרעם על זה. מי שטעם אפילו לחלוכית של משהו בהשגה, הוא מיד יבין מה הוא שמע עכשיו. זה דברים מאוד עדינים. אדם יכול להתחבר עם הצדיק, ואדם יכול להתחבר עם המקיפים. סביב רשעים יתהלכו. צריך מאוד מאוד זהירות, זהירות מאוד גדולה, גדולה ורבה מאוד. מי שמבקש לתקן את עצמו באמת, יפסיק עם הטיולים, יפסיק עם קברי צדיקים, יפסיק עם הכל. פעם בשנה, להקדיש חצי יום לקברי צדיקים, זה טוב, לא צריך יותר מזה. מקסימום פעמיים. אם אתם שואלים אותי, קחו ערב ראש חודש ניסן, ערב ראש חודש אלול, אולי ככה, מקסימום. לא צריך יותר מזה. שתי עידנים בשנה, די ועותר אפילו. גם לא הרבה מקומות. 6-7 מקומות איכותיים, עבודה נכונה, הכנת הנפש נכונה, התעוררות נכונה, עליית מן טובה, משתבח שם, זהו. ימשיך אור לכל השנה. עיקר התיקון יותר מהכל זה ללמוד תורה. הפסיק להתבזבז במטוסים, חבל, חבל, חבל על הכסף ועל הזמן, וכל העונה הזאת. עונה אחת גדולה, גנב הדעת גדולה, אחת גדולה. חוץ מאשר הפרנסה שיש לסוחרים של הטיסה, של המשרדים, והגזע לא עושק בדרך, הם איזה שם תועלת כמעט. גם הצדיקים לא שמחים בזה. שבת ללמוד תורה, להשתתח על השעס, על הפוסקים, אתה מסתכל על התנך, כמה פעם סיים תנך בחיים שלו, אם בכלל פעם אחת סיים. תורה, נביאים, כתובים, חומש ראשי כל יום, פרקי נביאים, כתובים,
שם השס משניות, מתחיל לאכול את השס, חי פרקים כל יום, ג' פרקי רמב״ם, כל שנה נסיים את הרמב״ם, בבלי, מתחיל לאכול 3-4-6-7 דפים ביום, ללמוד אותם, לא לגרוס, אבל תתחיל לאכול בקיאות, לא רוצה לשס. איפה ירושלמי, איפה שולחן ארוך, סימנים על הדרך, מדרשים, תתחיל להקיף כל המדרשים שיש, לרבה, תנחומה, תתחילו תנחומה, זה הכי קל. זה מתאים גם לילדים בגיל 7-8 יכולים להבין את זה. אחר כך משם קדימה, מדרש רבה, תראה לפלח אותו, תהיו דרבי עקיבא, פסיק את הדרב כהנא, קדימה, איפה תוספת, איפה? ספרי, ספרה, מחילתה, לרוץ כל חוקי התורה. דפי עריף, לא רוצה למעלה סדר, ירושלמי על הסדר. ככה, רק ככה, רק ככה, רק ככה, להידבק, להידבק לספרים. ככה תשוטים, תחיל כל שבוע, תשובה אחת. תשובה, בלמוד את הטוב. תור על הסדר, תחיל ללמוד בית יוסף. זה נפלא, זה תענוג גדול. 5-6 דפי זוהר, קולם לגרוס, אפילו בלי מתוק ונבש, בלי אף אחד. לא, שום דבר. אחרי 7-8 פעמים שאדם גרס כל הזו, אפשר להתייעץ עם חכם, אולי קצת מתוק מדבש, ותחלה רק אותיות מורבעות, לא להסתבך. לאכול הרבה הרבה תורה. לאכול הרבה הרבה תורה, בלי סוף. זה תיקון יותר גדול מכל התיקונים. גם מי שחטא בדברים הכי קשים, שכתוב בזוהר שאין לו תיקון, כל מיני דברים לבר, מתשובה סגיה, דברים כאלו. אז קבלה ועדנו. היה רגיל דף אחד, שתי דפים. פרק אחד, שתי פרקים. סימן, שתי סימנים. השקיעת כל הכוח בהתמדה. כל הכוח בהתמדה. לא להקשיב שום גניבת דעת אחרת. חבל על הזמן, חבל על הזמן, חבל על הזמן. זמן יקר מאוד מאוד מאוד, מאוד מאוד יקר. תתחיל להכניס אלוקות לחומר. אלוקות לחומר, זה מה שהשם רוצה מאיתנו. צריך להביא פרנסה הביתה, חובה להביא פרנסה. אבל לא בשביל להתעשר. להיות טהור, למען שמו באהבה. עיקר זה המחשבה של האדם. מצוות צריכות כוונה, כמו שכתב שולחן ערוך. תראו באור החיים ראש למד א', כל מה שיהנה בעולם הזה, לא יכוון על גופו. רק לשם שמיים. שרבקה חוותה את ההיריון הזה, היא הייתה בדילמה מאוד גדולה. למה? היא חשבה, יש לה עובר הפכפך. פעם, תמיד חכם וצדיק, מגיעים לבתי כנסיות, לבתי מדרשות, מיד מפרקס לצאת. בתי עבודה זרה, עוד פעם. זה בעלה מרגישה. היא הלכה לשם בעבר. מה אמרו לה? אל תחשיבי, אין לך שתיים. יש לך אחד. אל תחשיבי, אין לך אחד. יש לך שתיים. יש לך צדיק גדול ורשע גדול. מיד הניח דעתה. איך הניח דעתה? מה, בן רשע זה קל? יהיו אבוי, שמרחם עליה. לא נראה לו עולם בית. רק בני קדושי העליון, צדיקי אמת. איך היא נחדעת? היא הבינה. שני גויים בבטנך. שני הרים גדולים, גאים כתיף. שני לאומים ממעייך יפרדו. ולאום היא לא מאמץ. יש כאן גוף ונשמה. גוף, יש כאן צדיק, יסוד עולם, יעקב אבא קדישה, וכאן רשע עשר. אבל נשמה, חלק אלוקה ממעל. גם מסב, יש בו נשמה גדולה מאוד. בגמרא בעבודה זרה דרשו ביהוד א', עבודה זרה ביהוד א', אל תקרי גויים, אלא גאים. אנטונינוס ורבי. שניבאו לרבקה שבעתיד יצאו מזרה ששתי בניה, שתי הרים גדולים. שתי גדול עולם. מצד עשיו, אנטונינוס. מלך על רומי. רומי חייבת. מצד יעקב, יצא רבי. לכן הבעיה אומר, רבי יהודה הנשיא. הנשיא נדרגון הוא ניצוץ של יעקב אבינו. ככה היה אומר. והיה ממש המשכה של האור שלו. כלומר, זה שמהזרע של יעקב אבינו יצא רבי, אז בוודאי זה שמחה גדולה. אבל גם מהפן של עשיו יצא אנטונינוס. עכשיו זה היה ממש חיבור נשמה וגוף. ממש חיבור נשמה וגוף. חיבור נשמה וגוף. הנשמה מצד נשמתה דאורייתא. בסוד בית הנפש שרסו באחד הדעה, נכון? דשעבידו, ואת נפשתה דשעבידו לא ראיתה.
אבל גם פן נוסף, כאן עניין גדול מאוד ועמוק מאוד, ועמוק מאוד, עמוק מאוד, זה אנטונינוס, שהוא סיפק כוח לתורה, הוא סיפק כוח לתורה הקדושה, הוא סיפק עוצמה גדולה, אולי ימים יפים לעם ישראל ובני תורה, כמו התקופה של אנטונינוס, שהוא החזיק תורה בלי סוף, החזיק ידיו של רבי, כך מבואר גם ברשי, מציאה למד בית, זה לשונו של רשי, לפי שרבו תלמידי שמי והילל, שהיו לפני רבי, שלושה דורות, רבו מחלוקות בתורה, ונעשה את התורה כשתי תורות, אומר רשי במציאה שמה, למד ג' מתוך עול שיעבוד מלכויות וגזירות שגוזרן עליהן, מתוך כך לא יכולים לתת לב לברד דברי החולקים, עד ימיו של רבי. נתן הקדוש ברוך הוא לכן בן אנטונינוס מלך רומי, כמו שאמרו בעבודה זרעי ודמות ב', ונחו מצרה, ושאלה אחרי רבי וקיבץ כל תלמידי ארץ ישראל, ועד ימיו לא היו מסכתות סדורות, אלא כל תלמיד ותלמיד ששמע דבר פי רבו, פי גדול ממנו, גרסה, נתן סימנים, הלכה פלונית, פלונית, שמעתי משם פלוני, כשהתקבצו, אומר רש"י, אמר כל אחד מה ששמע, ונתנו לב לברר טעמי המחלוקת, דברי מירועים לקיים, סדרו מסכתו, דברי נזיקין לבדם, יבמות לבדם, דברי קודשים לבדם וכו'. כלומר, עד ימיו של רבי לא היה מושג מסכתות, לא היה מושג ש"ס, היה מושג תורה שבעל פה, תורה שבעל פה קרינה לה, כי פשוטו ממש, כל אחד מה ששמע, איך ששמע, מה ששמר שמר, מה שלא שמר לא שמר, ובזה נעלם. למה? כי ההלכה שהייתה אז רווחת שאסור לכתוב דברי תורה שבעל פה, כמו שאמרו גם גיטין סמך, ככה אמרו, כמו שכתב הרמב״ם, מקדמה של יד החזקה, וממות משה רבנו ועד רבנו הקדוש לא חיבור חיבור שמלמדין אותו ברבים בתורה שבעל פה, אלא בכל דור ודור ראש בדין או נביא שהיה באותו הדור כותב לעצמו זיכרון השמועות, מה שיקרא ראשי פרקים ששמע מרבותיו, סמכו הרבה על המוח שלהם, זה המציאות שהייתה, והיו מלמדים על פה לרבים, עד שבא רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, והוא היה מקבץ כל השמועות, כל הדינים, כל הביאורים, פירושים ששמעו משה רבנו, שלמדו ושינו את תלמידים ברבים, ונגלה לכל ישראל, כתבו כולם וריבצו בכל מקום, כדי שלא תשתכח תורה שבעל פה מישראל. שואל הרמב״ם, ולמה עשה רבנו הקדוש כך, ולא ניח הדבר כמות שהיה? לפי שראה מי? רבינו הקדוש, רבי עובד הנשיא, שהתלמידים מתמעטים והולכים, והצרות מתחדשות ובאות, מלכות רומי פושטת בעולם ומתגברת, ישראל מתגלגלים והולכים לקצוות, לכן חיבר חיבור אחד, להיות ביד כולם, כדי שימדו במהרה ולא ישתכח. כלומר, שימו לב סוד גדול מאוד. הדרך פנימיות מסבירה בה, מופת הדור, רבי יורם מיכאל עליו השלום, שנשמתו של יעקב אבינו, התנוצצה בנשמת רבי, לכן קוראו אותו נשיא, הנטרקון שמענו הוא ניצוץ של יעקב אבינו, כמו שהביא מגלה עמוקות כאן על אתר, ורבי גם נקרא הקדוש, בשביל שמסור באותה קדושה העליונה של היסוד, שמעולם לא הכניס ידו תחת אבנתו, כמו שאמרו בשבת קופיות ח' ועוד, שהיה ממש מנוחה שלמה, כי ידוע שכל הפגם של המדמה, הפגם ההוא, ברגע שאדם מאוד קדוש ביסוד שלו, אז אף פעם לא יהיה לו פגם ובעיה במדמה. כשהמקום הוא חלול ופגום, אז כל המערכת שלו גם שרוטה. לכן יעקב אבינו דווקא הוא שתיקן את העניין הזה. תראו, אברהם תיקן את העבודה הזרה. שלושת העבודות, גם אברהם, גם יצחק, גם יעקב, הם היו גלגול של אדם הראשון. והיה שם אצל אדם הראשון בעץ הדעת, עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. עבודה זרה ששמעו לכל אל אחר הנחש שיאני ואוכל שיאני לשון נישואין, אז אומר בזוהר מלמד שבא הנחש של חווה וטיל בכבדי הדינם סעבודה, אחר כך יצחק תיקן שפיכות דמים בזה שפשוט סבור על גבי המזבח, אז אברהם תיקן את העבודה זרה על ידי שפרסם את
האמונה בעולם. ויצחק תיקן את השפיכות דמים, נכון? איזה שפיכות דמים אצל האדם הראשון שנגזר מוות לעולם? הדס, לא היה מושג מוות. מסיבתו נגזר מיתה לעולם. אז בא יצחק ותיקן את העניין של שפיכות דמים שפשט צווארו. אבל יעקב תיקן את היסוד. מה שתתכבדה את זינם לסעבותה, מה כוחים בראשית אני. הפידלת שנה, שום טיפה, שום טעות, שום דבר. לכן היה מבורר מאוד. היה מבורר מאוד. לכן יושב אוהלים. אוהלים דייקה. שתי אוהלים. אומר הספרון איזה שתי אוהלים. אז ברשי במדרש אמרו על השם ועבר ואברהם אבינו. אוהלי תורה. הספרון הוא כותב שתי אוהלים. אוהל ראי, מראה, רועי צאן, פרנסה. אוהל נוסף שהם מתבודד עם קונו. ודבק באלוקים חיים. ושם עלה והתעלה למדרגות נשגבות מאוד. חדוות כל היקום. בכוח מה הוא הצליח לעלות ולהתעלות, להגיע למדרגות כל כך גבוהות ונשגבות? רק על ידי הכוח הנשגב, הנשגב, הנשגב והעצום, והעצום של השלמות הזאת. שהשלמות הזאת גם מצליח להרכיב הרכבה הכי יפה בין גוף לנשמה. לכן תראו שלא היה שום שריטה בזרע שלו. לצד שאברהם יצא יצחק, יצא גם ישמעאל. יצחק יצא יעקב, יצא גם עשיו. אצל יעקב 12. וכולם קדושים, וכולם מאירים, וכולם מבוררים. כי אצל יעקב היה תכלית הבירור. אחרי פי האדם שבמרכבה, מרכבה העליונה, יעקב אבינו. דיוק נד יעקב אבינו, קדיש עליו השלום. וזו זכות גדולה מאוד. אז התנוצץ באותו הריון כוח גדול מאוד. אז תורה שבעל פה התנוצצה דווקא בחלק של אסף. ולכן פה היה צריך הרבה עזות לגלות את האור הזה. הרבה כוח. הרבה כוח. למה? רבנו כותב, רבי נחמן כותב, בליקוטי מוהר"ן בחלק ב', תורה א', ד', אם התינוק יונק מחלב אישה חצופה, חוץ מהכבוד מתגבר באותה אהבה הזו. יש כוח בחלבה של אם קדושה, להשפיע על תינוק שלה שפע של קדושה, ולתאר את ליבו מכל יצרים רעים ומכל מרעין בישין. מידך עם האמא לא מספיק קדושה, לא מספיק נקייה וטהורה, חלב שלה מוליד עזות מצח. ועל דרך שאמרו בגמרא בבחורות, דם נאחר, נעשה חלב. דם, שזה עכירות הדמים, הופך להיות חלב. זה אם היא צדקת. ויש מצב שהיא חצופה בר מינן, אז מזיק לה התינוק החלב, שנעשה מאחיר אדמה, מהתאבות הרעות. אנחנו גם מוליד יצרים רעים. לפעמים יש לאדם נפש בהמית 400. גסה מאוד בגלל שגם ינה כשאישה, החלב שהיא אישה חצופה. לכן מאוד חשוב שאישה מנקת תהיה מאוד צנועה, מאוד שמורה, מכל כעס, מכל מחשבה זרה, מכל השטות. כי אם לא, זה יעשה נזקים קשים מאוד. ידוע שרבי היה תינוק. התחלף איזה כמה שעות עם אנטונינוס. באותה עת, אז שתיהם ינקו חלב. רבי ינק שאישה חצופה, אמא של אנטונינוס. ואנטונינוס ינק חלב שאישה צדקת, אמא של רבי. אז חלב שאישה צדקת, ינק אנטונינוס, קרב אותו לקדושה. חייס אותו תחת כנפי השכינה. אבל את זה צדיק, אף פעם מנפילה. גם שנראה לכאורה שנגע משהו לא טהור, זה מכוון גדול מאיתו יתברך, מרב צדוק, שלפעמים מהשמיים גורמים שאדם צדיק ייפול איזה בועה קשה, לא בשבילו, בשביל להרים הרבה נשמות, בסוד כי האדם יצא שדה. כל מכוון גדול ממנו יתברך, אדם עובד השם, מתאמס בקדושה, בתורה, ביראת חטא, פתאום בום, קנה את עצמו בזה שאול. איך הגיע לבור הזה? שואל את עצמו מה לקוע מבית הקברות? מתוך הבכי והדמעות והתשובה שלו, הוא גורם למשהו חדש. מה הוא גורם? פלא פלאים, מה הוא גורם?
לאורו כל הנשמות באותו אזור שקשורות, מעלו אותם, להבדיל כמו החיית. חיית, הוא עובד, תופר חליפות, מלבושים מכובדים, מפוארים, יש לידו איזה קופסה, יש בה איזה 200 אחתים. הוא נעזר בהם למדידות, לסימנים שלו, כלי העבודה שלו. פתאום בא איזה ילד אחד לידו, שיחק במחתים האלו, פיל אותם לרצפה. אם יתחיל לאסוף אחד אחד, יעבור יום שלם. אז מה זה יכול לתפור חליפה שלמה, ירוויח עוד איזה 2,000 שקל. חבל. אבל הוא צריך אותם. אז מה הוא עושה? הוא לוקח איזה מגנט אחד, ויורד קרוב לרצפה, מרחף. איזה 2 סנטימטר מעליהם, שנייה מרחף, כולם קופצים אליו. אז בשתי שניות הרים אותם. לפעמים גורמים לנשמה גדולה, ליפול קצת, כדי שתרחף מעל, מתוך התשובה שלו, הוא מחבר, ואז שהוא עולה, מעלה את כולם איתו. פתאום כל מיני כאלו רחוקים, מתחילים להתעורר לתשובה שלמה. על דרך הזו, גם כאן קרה, שקדוש ברוך הוא שרבי ינק חלב שאישה טמאה, אישה חצופה, יולד בעזות, אבל הוא צדיק. שהצדיק נולד, בטרם את צורך בבטן, ידעתיך. תראו שם בגמרא, יומה, אולי באמת, אמרו שם על אישה אחת, אתה מעוברת. יום כיפור, פתאום, הריח הריח צלי. אישה מעוברת, מאכילים אותה, אפילו דברים ברמנן אסורים, מסוכן. סכנה, חמירה סכנתה מי סורה. אחו לרבי, מור כיפור היום, הריחה, מתאווה לזה. תורה העיניים שלה ככה בולטות, יצאות. אמר רבי, תלחשו לה באוזן, כיפור היום. לחשו לה, ומיד נרגיע. מיד כאילו לא היה כלום. אמרו, נפק מיני רבי יוחנן. קראו עליו, בטרם את צורך בבטן, ידעתיך. איזה זמן עבר, עוד פעם קרה המקרה הזה. אנחנו מי ישם, בחנינה, רבי יוחנן, אנחנו אליו, תלחשו לה. לחשו לה, לא נרגיע, הכילו אותה. נפק מיני שבדי יוצר פרי. היה פושע גדול, רשע גדול. קרי עלי, זור רשעים ירחם. תראו כל זה, כמו היום הפה בית המדבית, או לפיגים ולמעלה. זה המקום בערך. פה אתם לומדים סוד גדול. סוד גדול מאוד. אז רבי ינק חלב שאישה חצופה, מה אמנו חלב מולידה הזאת? אז אצל רבי הזאת, הלך לכיוון טוב. עד עכשיו היה לך שאסור לכתוב תורה שבעל פה. בא רבי, עבר על הלכה בשעת נפש. אבל לא רק עבר, אלא אמר, זהו, מהיום, לא רק אני כותב, כולם כותבים תורה שבעל פה. עת לעשות להשם, הפרו תורתך. אני צריך כאן הרבה גבורה דקדושה, הרבה עוז ותעצמות של העזות. איך דורות ודורי דורות אף אחד לא מעיז לגוע בתורה שבעל פה, מי מעיז לכתוב? אסורה להיכתב. אמר רבי זהו, מה היום עליי? מוף קיבל את האומץ הזה. את פן של העזות צריך כאלה ללכת נגד. אין בדין יכול לבד בדין. רבי אין בדין חברו, מכן אדם אנחנו אומרים בבניין, עוד הרבה הגדרות. רבי חצה את כל הקווים האלו, איך עשה את זה? בשביל הדבר הזה. רבי עשה כאן מהלך עמוק מאוד. אז כמו שהענקה שרבקה הניקה את עשיו, עשיו עכור מאוד, ולמה? אתה רואה לצד הזיכוך והאור העצוב של יעקב, עשיו עכור מאוד, למה? בגלל שרבקה ינקה חלב לא פשוט, אמא שלה, ההורים שלה היו רשעים גמורים, שושנה בין החוכים, שושנה בין החוכים זו רבקה, בת בתואל, בלבן הארמי, כל הרשעות, שחיתות שהייתה שם גדולה,
עם פושעים גדולים. אז החלב שרבקה העניקה את עשיו, תיאר אותו. פריד קצת את הקליפה הערבה שהייתה בו. אז כמו שרבקה, מכוח הענקה התאורה שלה, העניקה את עשיו ינק מחלב התאור, הכניסה את הערה בליבו, כך גם שורש תארת ליבו של אנטונינוס, היה כתוצאה מהחלב אם הטהור, שזכה לינוק, מאמא שרבה גמליאל שם, כמו שאמרו, גמור העבודה זרה יהודה מודבט. מקביל, גם היה את הצד השני, מאותם רגעים שרבי ינק חלב עכור, מאמא הגויה של אנטונינוס, אז הוא היה צריך לתקן, בפן של הגשמיות, שנפגם כאן משהו, כלי קודש, אז עבר איסורים בפה, בשיניים, עבר גם איסורים ביסוד, למה היסוד? שהוא כולל כל הספירות בתוכו. אז הוא עבר בירור גם בזה וגם בזה, באיסורים, צריך לתקן את זה. כתוב בדעת ותבונה, פרק ממתת, לפעמים אדם נגזר עליו כל מיני איסורים לעבור. יש אפשרות להמיר את האיסורים, לפעמים בדרכים של תורה, שהעמל גדול, שקידה גדולה, לפעמים בלתי נמנע איסורים. יש מצבים כאלה, יש מצבים כאלה. יש מקומות שאפשר להמיר את זה, יש מדרגות שאפשר להמיר את זה. גם מבואר ככה בערכות ברוך חיים, הקדוש ספר בראשית, ויחי, על הפסוק קיבס ביין ושוב דם ענבים מסותו. יין זו יינה של תורה, ואם לאו דם ענבים, דם זה איסורים. אז היין והדם שתיהם בצבע אדום, אלא זה מלאכתו נעה, זה מלאכתו אינה נעה. כמו אני אגיד, אחד יסע 400 קילומטר באופניים, ואחד יסע עם איזה מרצדס. זה עם האופניים הגיע רבע בן אדם, גם כמה צלעות שבועות, גם קצת זה, קצת צדוק, קצת זה קצת, חי אבל ברוך שם הוא לא מת. השני הגיע כמו מלך, לא מרגיש בכלל כלום. זה נקרא מלאכתו נעה, מלאכתו אינה נעה. ולכן עדי עול תורה אפשר לתקן הרבה הרבה חלקים אפלים. אשרי אדם שלא חדל אף פעם מעמל התורה. וכאן מתגלה יסוד גדול מאוד. שהעבודה של האדם זה להסיר את הכיסויים שמבדילים בינו לבין השם בעולם. לכן אשרי אדם שלא נמנע אף פעם משקידה בתורה. לכן אחד מהחלקים החשובים זה לגלות את הלב של האדם. רחמנא ליבא בעי, טהרת הלב. היום רוב בני האדם זכו להיות רחמנים גדולים על עצמם. מפחדים מלעמול. קצת טיפה קושי קטן זהו, מתיישים. בעבודות השם חייבים להיות מזה ניצוץ של דיניין. ראיתם דיניין של הצבא איך הוא בנוי? מכירים דיניין או לא מכירים? זה שופל כמו שלוש קומות גובה. אומרים בעולם לא רואה כלום בעיניים. הוא נוסע רק ישר. גם יעמוד מולו מגדל, מפרק אותו, לא. יהיה מקלט, מזיז אותו. יהיה מקלט, לא משנה מה יהיה, דוחף הכל. דוחף קירות של בטון, של קרטון, מה שאתה עושה. כלום לא עומד מולו, רק נוסע ישר. נותן לך בחיר, או תזוז, או נזיז אותך. ככה צריך להיות. החזוני שומר, בעבודת השם חייב להיות עקשן גדול. מה זה עקשן? הם לוקחו את זה למקומות לא טובים. את המידה של העקשנות להפוך לעקביות. קיבלת עליך איזה סדר, מסור נפש עליו. קצת קשה, לא נורא, לא קרה כלום. אומרים, מקושי לא מתים. מקושי לא מתים. וזה דבר חשוב מאוד. זה בסיס הכי מרכזי שיש לאדם בעבודת השם. אז כמה שאדם יזכה לגלות את אור השם שבתוכו, רק ירוויח. וזה העניין של ראש חודש כסלו, שזה כיס ולב. כיס, שם כיסויים. לגלות ולהסיר את כל הכיסויים שמבדינים בינו לבין השם. הכיסויים ממה נבראו? הבנות של האדם. אז להתאר. אז קודם כל להפסיק לעשות טעויות. דבר נוסף, להוסיף קדושה. זיכוך הנפש. כל דבר שאפשר, אם זה ברכות העניינים בכוונה, אם זה טהרת הלב, ישם במקום לרבב של חטא, לנסות לשמח את השם כמה שאפשר יותר,
להתעלות יותר, להתקדש יותר, לגלות את הלב, ולהעצים את הנפש האלוקית. שתי נפשות, נשמות אני עשיתי, שתי נפשות, אלוקית ובהמית. להעצים את האלוקית. יש מעלה לנפש בהמית. אם אדם לא היה רעב אף פעם, לא היה תאווה של אכילה, אדם פתאום היה נופל מת. מה קרה? למה הוא מת? לא אכל שבועיים. למה הוא מת? לא שתה שבוע. כן צריך את הנפש הבהמית. איפה הסכנה? שהיא שולטת. שהיא שולטת. אסור לתת לה לשלוט. אנחנו צריכים להרגיל אותה שאנחנו שולטים עליה. אדם רעב? לא נורא. תאכל, כן. לא תשאר בצום. או לא עכשיו עוד 5 דקות. החמש דקות האלו הם קורבן. יותר מקורבן. מבחינה זה הדרך. לא רק בין האסור למותר. גם בגדרי היתר לברר את זה. ולהכניס את הנפש הבהמית למימד של שליטה. זו עבודה מרכזית של יהודי בחודש הזה. זה אם יש לו חורף שמנצלים אותם. שזכה לשבת באוהל של תורה, לשקוד על התורה בעיון, בבקיאות, בריצה, לנצל את הזמן, לחסוך כל שנייה. גם כשניגשים לענייני החומר, פרנסה, אישה, ילדים, משפחה, גם שם למסור את הנפש, למסור את הנפש, להתאר ולהתקדש, לשמח את השם. לא לעשות שום טעות. לא לעשות שום טעות. להתאמץ מאוד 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 לשמח את השם. זו עבודה גדולה מאוד, מהותית ומרכזית מאוד. וזו העבודה שלנו בעולם. אז הנה ראינו כאן סוד גדול. כל התורה שבעל פה ראה יצחק שנתונה בתוך עשיו. אומר איך אני אוותר עליו? איך אני אוותר עליו? לפעמים יש נשמות יפות כל כך, גבוהות כל כך, שמהשמיים גלגלים שירדו בקליפות עמוקות מאוד. אתה רואה את האחיזה שלה בקליפה, אתה בוכה עליה. ואתה לא מבין את הדרך כמה עמקו מחשבותיו, שהקדוש ברוך הוא מוריד אותה בכוונה שמה, ללקט אלפי נשמות כמו. אלפי נשמות כמו. מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משכתיו. מצאתי דוד עבדי? אחד מצאתיו. בצטיב וסדום. הקדוש ברוך רוצה להביא משיח, נו יאללה שיביא אותו בקרוב, אמן. אבל למה צריך להביא אותו דרך סדום? דרך מעשה מכוער כל כך, אבים בנותיו. יהודה, תמר, למה צריך בסיטואציה כזאת? למה צריך את כל הזוהמה בדרך? למה? אי אפשר ישירות לגלות אותו. קדושה שיוולד בירושלים, שיוולד בקדושה, למה צריך שילך לעמקי הקליפות? אבל היא גופה. אם יהיה בקדושה, בגליה, יעשקו אותו כולם. תנפלו עליו. משל למה הדבר דמי? הביאה במורדנו, מופת הנור, ביורה מיכאל, הברד שזכותה הגן עלינו. משל למה הדבר דמי? היה מיליארדר אחד מאוד גדול, מיליארדר, היה חייב לטוס 2 לקצה השני של העולם לעסקים שלו, עם אשתו, עם הילדים, עם הכל, אין ברירה, אי אפשר לקחת כל המיליארדים שלו. הוא יודע בבירור, ברגע שהוא יצא מהמדינה, יכנסו איש את עולמה אל הבית שלו, ירצה או לא ירצה, גם את הבעלת אותם יפרקו. מה אני עושה? מה אני עושה? להציל את הרכוש שלו. הלך לרב, תקשיבו טוב, הבנתם את זה, הבנתם הכל. אמר לו הרב, מה אני עושה? אמר לו הרב, תמכור, תתרגם את כל האוצרות האדירים שלך, ליהלום אחד כבד. יהלום כבד, כבד, כבד. 30, 40, 60, 70, 100 מיליארד, יאללה יאללה מה זה, הכל שים בפנים. אוקיי, עשיתי, אל תגיד לקחת איתי, לא, מה פתאום.
יש לך את האלון ביד, ענק, כמו ביצה, כולו גדול, מיליארדים. מוקח טיטול של ילד, חוץ מהכבוד מלא צועה, אלה בעיות. שים את האלון בפנים. אוי, איזה מעליף. קח את זה, שים בפח אשפה. ותצא. מה ייכנסו גנבים? ייכנסו. אפילו את המקפיא הם יפרקו. כל עוף שאולי יש בתוך המקפיא יפרקו אותו, אולי בפנים גנוס הזה יהיה לו. לפח הם לא יגיעו. טוב. עושה כמו שהרב אמר. תרגע מקול יעלום ענק, קח טיטול, העמיס אותו בבעיות, בפנים גנז, כי יפל לזה רק בפח. הלך שנתיים, חזר, אחרי שנתיים, כמו שהוא ציפה, אפילו בלת אחת הייתה במקום. לא רק שום מגירה, שום מרון, שום בגד, יהיה חרבות הבית, אפילו חלונות עקרו. גם את הקירות הזיזו, אולי משהו בפנים. עופות שהיה שם פירקו אותם, אולי בפנים. את המקפיא פירקו, את המקרר פירקו. את התנורות, הבלטות, חדר השינה, לא השאירו פינה אחת בבית מאורגנת. הוא ציפה להכל, לא אכפת לו. דבר שנכנס הביתה זה לפח אשפה. הטיטול כאן או לא? פתח, הטיטול שם. איפה היה לו? את הדמקה קטנה בפטיש כבר שנתיים עבר. פוצץ את הבעיות, היה שם יעלום גדול, יפה, לא קרה כלום. הלך לרב, אישק את הרב. מה, תודה רב. נשמה שמשיח כזו גדולה, אם תהיה ככה, יעשקו אותה להשאור מן הכלום. מה עשה השם? הם כהקליפות. יש הרבה נשמות שם. אדם לא מסוגל לרדת. די בניסיונות שיש. אבל חלק מדרך של המקום ברוך הוא השתבח שמו, ככה מברר את הבירורים שלו. אחרי מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משכתי. אחד מצאתי בסדום. זה היסוד המרכזי של תורה של רבי נחמן. למה עשו אף פעם לבצער? כל מחורבן ונדבר. כן צריך לבצער מי שמביא את עצמו לנפילה. כשאדם מביא את עצמו לשמה, זה חסר תיקון. זה נקרא פושע, נקרא עבריין, זה רשע. רבי חיים פלאג'י כתב תשובות ארוכות על זה. אסור להביא את עצמו בחיים. אלו דברים שנאמר עליהם יהרג ואל יעבור. גיל העריות ואבי זרע ידי גיל העריות. צריך להיות בזה לוחם קרבי. אפילו אחת ה-70 שנה לא ליפול גם לא במחשבה. הוא בטח לא בדיבור וכל וחומר בבנה של כל וחומר לא במעשה. זה עבודה בעולם. לגלות את השם בכלים שלנו. כל אחד בכלים שלו. ובכל אחד יש בחינה של חידוש שאין בחברו. כל אחד יש בו טעם לשבח שאין בחברו. לכן לא שייך לדמות בין חבר לחבר. הכי מסוכן לדמות בין אחד לחברו. אין קשר. וכל אחד יש את המעלות שלו, יש את המציאות שלו. העבודה שלנו היא גדולה, היא ענקית. פה צריך לגלות את השם. כל שאדם כאן, העבודה לגלות את השם בעולם. לגלות את השם בעולם, כפשוטו. אז זה העבודה של החודש הזה, כיס לב. ככה בירכתי אתכם בתחילת השיעור, שתמיד יהיה לכם לב שמח, כיס מלא, כיס מלא בפרנוס זה, אבל כנגד כל שאר הכיסויים, נזכה להסיר אותם, שאין שום חציצה מחיצה בינינו לבין השכינה הקדושה, שכל מה עשינו קודש להשם, החומר פשיטה, והצורה פשיטה, גם בחומר גם בצורה, גם גשמיות גם ברוחניות, לגלות את השם בעולם, לשמח את השם בכל מה שנעשה, ישמח אדוני במאסף. וככה אדם עובר את הימים שלו. כל יום שעובר טוב זה נפלא. אברהם זקן בא בימים, אמר בזוהר שכל הימים שלו שלמים. שאין שום פגם.
ערב בבוקר בצהרה משיחה בימי. עכשיו התפעלנו ערבית, התחלנו את היום הבא שלנו, את יום שישי, התחלנו בתפילת ערבית. עם השקיעה, ערבית, התחלנו את היום שישי. אחר כך מגיע חצות, מגיע עמוד השחר, מגיע תפילת שחרית, מגיע מנחה, מגיע קבלת שבת, עוברים ליום הבא שלנו. עוד פעם, עוברים יממה, מוצאי השבת, ערבית, מתחיל את היום הבא שלנו. כך זה לעניין מהברכות, לעניין הרבה תיקונים. כל יום לעבור אותו בשלמות. היום לא מתחיל בבוקר, היום מתחיל בלילה. שחרית זה כבר נהיה אמצע היום. נותן לסחבי בינה. אבא מופת הדור ויורם מיכל שאל, שם בית ישי, פישר. איזה בינה יש לסחבי? מגיע חצות לילה, הכל צועקים לילה, הוא אומר יום, שחר, פי הקבלה, קודש שחר מחצות. טוב, מגיע חצות היום, כולם צועקים יום, חמה בצהרי היום, מה הוא אומר? לילה, ערב. העולם נראה אחרת קצת. בעניין לתקן את הימים ולתקן את הלילות. מה בתורה, מה בקדושה, מה העניינים שבינו לבינה, בתכלית הטהרה, בתכלית הקדושה, ביראת חטא. מתוך זה, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כלים להגיע לנפש הבנים היקרים, הבנות היקרות, בניו ובני ביתו, ואת הנפש שהרסו בחרן. לשעבד את כל הנפשות לתורה הקדושה, לשמח את השכינה הקדושה, ולהעמיד דורות ישרים מבורכים. תזכו ותחיו את ערכי ימים ושנים, טובות ונעימות, בסוף השמחות, ישועה מרובה בכל העניינים כולם, ימלא השם כל משעות לבכם, וירחיב לכם בגשם ומרוח, לקדש את שמו יתברך בכל מקום ובכל אתר, אמן כן יהי רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן אמן.